הייתי רוצה שיוצגו בפנינו נתונים על התופעה הזאת שדיברתי עליה, על תופעה של נשים יהודיות שהולכות וקושרות את חייהם עם גברים מוסלמים. היקף התופעה הוא גדול מאוד, אנחנו יודעים את זה בוודאות, אנחנו לא מבינים. רב מאיר ביקרה במעון מיוחד שהוא קם כדי לקלוט אותן. הנה הכתבה. הלכתי לעבוד במסעדה, שם לא הכרתי אותו בעצם. הוא לא אמר כאילו שהוא ערבי או משהו כזה, קרא לעצמו יוסי. צמרמורת, תכוון מקלל, משפיל, ליד חברים, ליד אנשים, מרבית, צמחות. הבת שלי נקלעה למצב שהלכה בדרך לא דרך. אני מסתבר לו שלא אני ולא הבת שלי. ידענו לעבר. זה התחיל מחברות שאמרו לי, בואי נעלה איתם סיבוב, ואני אומרת, מה אתם נורמליים, זה ערבי? אבל מישהו היה אפילו, מרוב שהוא לא שמח עליי, הוא היה נועל אותי. כולם שונאים אותך שם. הייתי חיילת בצבא, וביקשתי העברה מפיקוד מסוים לפיקוד אחר. העבירו אותי, ושם הכרתי איזה בחור. הבחור הזה, ואני קשרנו קשרים. כל אותו הזמן הזה אני בכלל לא ידעתי שהוא ערבי, ואז, ושהתגלה לי, זה כבר היה מאוד מאוד מאוחר. מכירה הרבה, וגם לי זה קרה, בנות שהולכות עם הרגל. פה זה מחלה כבר. יש לי אולי איזה 10-12 חברות, כאילו, תגיד לי, רק מהשכונה שלי, שכולם עם הרגל. לפני כמה חודשים, שלחתי את הבת שלי לבלות עם החבר'ה. אתם יודעים, דיסקוטק, פאבים. הכירה שם בחור ערבי ממש טוב. מה, את ישנת? וואל, מה, את ישנת כמו תרנגולות? לא בא לנו לראות אותי היום, אני. הסיפור שלי מתחיל קצת לפני גיל 18, כשהכרתי בחור נחמד, מאוד נחמד. ואחרי שיצאתי את התקופה גיליתי שהוא ערבי. התאהבתי לגמרי וכשאני חושבת על זה לא סתם התאהבתי, כי הבן אדם היה הבן אדם כובש מבחינת ההשקעה וההתמדה זה אולי דבר אחד שלא הזכיר לי ישראלים. חלה, שלא נותנת לי מה שהיא אומרת אני עושה. מה שאומר, איך לנתק ולמלך איתה לכם. ואתה לא מבין כמה כסף, אתה לא מבין כמה כסף יש להם, והוא ישקיע עליי כספים מפה עד להודעה חדשה, והכל זרם כזה מהר. הייתם מסתובבים בבנות, חבר לך. יפות, מה זה יפות? יפות. יש לי חבר יהודי. פעם הלכת איתו, הוא איזה בחורה, אמר לי, איך לבחורה זאת יפות? זה היה אחרי שהוא הפתיע חרים וגבעות לגבי החיים שבכפר הוא די צייר את זה כמו שאנחנו נחיה באיזה קיבוץ או מושב. אחרי זה התחילה התעללות. אומרת לך, איך שהוא נכנס למקום שלו, לסביבה שלו, לחממה שלו, אני לא הייתי יותר ממשרתת. הם לא רק יודעים לשקר, הם אומנים בזה. הם אומנים בזה, ואם יש בחורה שחושבת שאני היחידה, אז היא ממש טועה. ואם יש בחורה שתגיד שאני יוצאתי עם ערבי ולי, זה לא יקרה, כי אני אגור איתו בעיר ולא בכפר, אז היא חיה באשליות. הרי הוא לא יסבול את זה שהיא יהודייה. לא מוצא אותך, אני מתגעגע אליי, כמה זמן? אז תחימו לי, תבוא לי, בסדר? הוא היה נועל אותי בבית, הוא לא היה נותן לי לצאת.
בחורה בשם רעות איש שלום, שהייתה גרה בצור בחר, היא תסלמה, חיה איתו, והיא בת 22, והוא רצח אותה כשהילד הקטן בין כמה חודשים נמצא על ידה. היא מצאו אותה מתבססת ודמה דקורה בכל חלקי גופה. נכנסתי לתוך הכפר, להתגורר איתו בתוך הכפר, ואז התחילו אלימויות עם חגורה, עם צינורות, עם ברזלים, והכי הכי זה עם הגרפה לתוך הפה. נכנסתי עם הגרפה לתוך השיניים, דפק לי את כל הפה. הוא פחד שאחר כך אני אפנה לרשויות, ואז חודש ימים הוא השאיר אותי לדמם ו... להיות פצועה עד לא בשומרים. במשך כל היום הייתי נאלצתי לקום לתפילות ב-4 לפנות בוקר, לאפות לפיתות ב-5 לפנות בוקר, בשעה 6 בבוקר להכין לו את המקלחת, בשעה 7 הבן אדם יוצא מהבית, ואם שום דבר לא היה מתוקתק ממש ככה, בסדר יום כזה כרונולוגי, על השעון, אז הייתי פשוט חוטפת, ואם לא הייתי יודעת איפה נמצא יומן שלו, והייתי אומרת לו, סליחה, אולי אתה כן יודע, והיה דופק לי את הפה שלי. נעלם. أن الضربة عقوبة شرعية لا يملك إنسان أن ينكره لأن الذي شرعها هو الذي خلق هذا في هذه لا يعجاز أن أصناف ثلاثة من النساء إلا إذا كان ضرابا للنساء يوم أحد فتوم خضراء ماجدة من شعرت أتا ممي ألويت أتا ماجدة ممي فمت لي لو كنا لي ونشبعت لك تميد أمرتي لها شذي يعلي لك بيوكر אחרי זה התחילו כל הצלות איתו, את המכות, את האלימות, את ה... לקחת אותה בכוח אליו, ואני צריכה לנסוע ולהוציא אותה מהאמת שלו. כן. חודש לפני שסיגל נעלמה, היא ביקשה מאימא שלה, שתבוא לעזור לה להיחלץ מהבית של מרואן. אני אומרת איפה סיגל, אז הוא אומר לסיגל איננה. מה אתה אומר, סואת איננה? אני התחשבתי אליה ואמרה לי שהיא צלחה. מה זאת אומרת לו? אומר לי לא. היא שקרה לך. אז אמרת, אתה יודע מה? אני מפה לא יצאת היום. הורדתי את הנעליים וישבתי על הספה. ככה, שילבתי את הרגליים וישבתי. אמרתי, מפה אני לא יצאת. או תרצח אותי או אני לא יודעת מה היא. אבל מפה אני לא יצאת עד שבת שלי אני רוצה אותה. כמה דקות אחר כך הגיע אחד האחים של מרואן כשהוא אוחז בסיגל. אז אמרת, איפה מצאת אותה? הוא אומר לי, בארון. בבקשה. בארון. הוא קלה אותה בארון? בארון. הוא אמר לה, אם עוד הפעם תבואי לפה, אני אשחט אותך. אני מחפשת את מרואן, אבו קישו. מה אתם שומעים ובורחים? סיון רב מאיר ביקרה במעון מיוחד שהוא קם כדי לקלוט אותן. הנה הכתבה. זה התחיל מחברות שאמרו לי בואי נראה איתם סיגור, ואני אומרת מה אתם נורמליים, זה ערבים, לא סתם בשביל לקנות סיגרות, סתם בשביל ללכת לעשות סיבוק. מפעם לפעם זה הפך לדבר נורמלי, וזהו, התחילו בעיות בבית ומצאתי את עצמי מוקפת בחברות כאלה, וכמובן גם בסביבה הזאת של ה... היו ימי שהוא אפילו לא, שהוא לא שמח עליי, הוא היה נועל הבא, מביא לי לאכול. ושוב פעם נועל, חוזר לסידורים שלו. לא רוצה להסתכל מהחלון. אין אפילו מפתח כאילו. ביי! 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 כולם שונאים אותך שם. את לא יכולה לבכות לא לאמא שלו ולא לאחות. כולם שמחים. למקלט לנערות שניהלו קשרים רומנטיים עם בחורים ערבים, העובדות במקלט מסייעות להבנות שחוששות לגורלן להשתקם בחברה. כתבתו של אורי רווח. הפתי לעבוד במסעדה. שם הכרתי אותו בעצם. הוא לא אמר כאילו שהוא ערבי או משהו כזה. קרא לעצמו יוסי. זה מה שאתה מוצא אצל הערבי, את המתנות, את החום ואהבה, את המילים היפות. זה פשוט לחיות בשתי עולמות. מה הייתה נקודה שהתעוררת, שאמרת משהו כאן לא בסדר? שראיתי את כל המשפחה שלי מתפרקת.
בגלל זה, כאילו בעצם כשהם גילו שאני מרבי, פשוט הכל התפרק. אני יודעת שעשיתי טעות, ולפעמים אני רוצה לחזור אליו, ואני יודעת שזה לא טוב לי, וגם הרבנית מחזקת אותי. נושא הדיון הוא התבוללות. הייתי רוצה שיוצגו בפנינו נתונים על התופעה הזאת שדיברתי עליה, על תופעה של נשים יהודיות שהולכות וקושרות את חייהם עם גברים מוסלמים. יש כאן נציגות של ארגון יד לאחים, בבקשה. היקף התופעה הוא גדול מאוד, כי יש לנו הרגשה שיש הכחשה מתמדת במנגנון השתקה בתודעה הציבורית לגבי הנושא הזה. המחלקה שאני מנהלת אותה מטפלת בנשים ונערות, כולן רק הקשרים עם ערבים. מדובר בקשרים פוגעניים. מה שמאוד חשוב פה לציין שיש חלק גדול מהמקרים, הבנות עוברות תהליך שנקרא תהליך של התאסלמות. תהליך של? התאסלמות שמבצע בבית הדין השרעי. זה תהליך שמתבצע בקלות מאוד מאוד גדולה, ובעיניי זה מאוד מאוד כואב לראות בנות שמספרות לי שהגיע השייח הביתה, הם חתמו על מסמך, הם אפילו לא ידעו על מה הם חתמו, והם רשימות כמוסלמיות. הם אפילו לא מודעות למשמעות העצומה של הצעד הזה שהם עשו. הם לא מודעות להשלכות אחר כך של הילדים שיהיו רשומים עד גיל 18 כמוסלמים. ולדעתי זה עוול גדול שנשים יכולות תוך כמה דקות לשנות הזהות שלהן מזהות יהודית ולהיות מוסלמיות. אני רוצה לומר שלוועדה אליי הגיעה פנייה בזמנו של יד לאחים, בקשה לסיוע של אישה שהילדים שלה נמצאים בעזה. ואני חושבת שהמטרה שלי לפחות בדיון הזה זה לדבר על כל המערכות של המדינה שצריכות לפעול בשלבים מקדמיים, כדי שלא נגיע בכלל למצב הזה שבו צריך פעולות חינות כדי לחלץ את הילדים. אף אחד לא מטפל בזה, אף אחד לא מדבר על זה, יש לנו נתונים, יש לנו שמות. כל ההרצאה בבתי ספר לפני מספר זמן היינו לבת ים, 20% מנערות יוצאות עם ערבים בגיל 14. ספר בבאר שבע, היה פה מרצה לפני שבועיים שם, עשרות בנות יוצאות עם ערבים. וכל אחד עם הסיפור שלה, בית קשה, אבל לא מדברים, אף אחד לא אומר להם, תשמעו, זה גוי, זה יהודי, את צריכה לצאת עם יהודי. צריך להגביר את הזהות היהודית. וזה הפתרון, להכניס לבתי ספר יותר דיבור על יהדות, יותר דיבור נגד ההתבוללות, וזה מה שיכול לעשות. יש לי צמרמורת, מרפית, צמחות. הבת שלי נקלעה למצב שהלכה בדרך לא דרך. אני תמלא לו שלא אני ולא הבת שלי. ידענו מעבר סוף יום יום שעה שעה. שירמתי את העיניים לבורא עולם. ונשבעת לך, תמיד אמרתי לה שזה יעלה לך ביוקר. אחרי זה התחילו כל הצרות איתו, את המכות, את האלימות, את ה... לקחת אותה בכוח אליו, ואני צריכה לנסוע ולהוציא אותה מאצלו. קלה אותה בארון? בארון. הוא אמר לה, אם עוד הפעם תבואי לפה, אני אשחט אותך.